ערב טוב ושלום רב לכם. ברוכים הבאים לתוכנית שלנו, שכבה נהדרת. ואיתנו נמצאים נציגי כל הכיתות, וכעת ערב טוב לנציגת י"ב אחת. מה זה? תרגיע מותק, אבל מה זה מהר? הוא בסך הכל אמר לך ערב טוב. ואני בסך הכל אפנצ'ר את הגלגלים. אוקיי. הכיתה שלכם היא כיתה מיוחדת. אתם נקראים כיתת מב"ר. הייתי רוצה שתסבירי לי ולכולנו. אוקיי, אז... ברח לי מצליח אז כן, בואו נחזור לענייננו. שמעתי בנון שיצא לכם סינגל חדש שנקרא תלמידים מגולגלים. אז בואו תספרו לנו מה הייתה ההשראה שלכם לסינגל הזה. אז ככה, תקשיב, ההשראה הייתה מעוד ימי בית הספר, כשעברתי במסדרון והתגלגלתי במדרגות וקיבלתי פה מכה. היה, פה. טוב, די עם השטויות שלכם, זה היה בתקופת בית ספר, בימי הלימודים הפוריים שלנו, באור תפרידה, מחזור 2007. זה כן, מה השיר שאתם הולכים לשיר על היום בהופעה? לירה! אני לא יודע מה הולך פה לסדר לכם. חבר'ה, אני כבר פותח לכם, אמרתי לכם שאני כבר... ובמזכירות הם מתרצים תירוצים. הם לא עוזרים ונרשמים, הביתה הם חוזרים. שכחתי, שמה אני נמץ כבר הבטחתי. שכחתי, שמה אני נמצא. ים של דמעות בשתי עיניים. איפה הפלייבק שלי? ערב טוב ניצנים, ערב טוב! נינט, מה את עושה באולפן? את יודעת, ממי, לפעמים צריך לעשות גם חלטורות קצת. הילה, ממי, קרחה לי קצת, אז באתי להחליף אותה. ממי, אני? וואו, נינט. האמת היא שאת לא כל כך חלק מהשכבה שלנו. מה אנחנו יכולים לשאול אותך בעצם? אתה יכול לשאול אותי על הדיסק החדש שלי. ממי היחפה. אתה יכול לשאול אותי על יהודה, ממי. רוזנפנון, חכה לי, אני בא! רוזנפנון! עד כמה שידוע לי, זה לא כל כך מדויק. בידינו מסמך נדיר מהטיול השנתי, הבה ונצפה בו. בקוצר רוח תלמידי שכבת י"ב לטיול השנתי. כי בינינו, הלימודים הם רק תירוץ. והשנה הטיול מיוחד במינו, והוא אנחנו הולכים לטיול, נתנהג כמו אנשים תרבותיים. עוד פעם את בטיולים שלך, מה זה השטויות האלה, דיקלה? עכשיו נתקשר לכל החברים, ונגיד להם שלא יתקשרו אלינו. אף אחד לא יפריע לנו בטיול הזה. שלום תלמידים! היום אנו נראה את נפלאות הטבע באשקלון. מי מכיר מקומות היסטוריים באשקלון? רק לדבר חלש כדי שלא תשברו את העמודים של שמשון עוד הפעם. הצ'וקו בתחנת הדלת. לא, מקומות היסטוריים. הברינה ליד אצקלודה. לפני 2000 שנה. אצקלודה. אמרתי לדבר חלש! כדי לא להבריח את השמוך ותקבל כפתוף בפרצוף. המדריך, מה זה כפתוף בפרצוף? כפה, את יודעת מה זה? כן, בטח. בפרצוף, את יודעת מה זה? נראה לי שהבנתי. אז בואו ונמשיך. פילוס, מה יש לך? צמא! יאללה, שימי, איך אני צמא? שמשון הגיבור היה פה. שימי, בחד, שימי, תראה, יש שם קדימיים. אני מזכיר לא לגעת בכלים ההיסטוריים. אבל לא לגעת, אני צמא. שימו לב, יש פה כד מאוד מיוחד, ואפילו יש בו מים,
שבתקופה הרומית העתיקה, חיות בר עשו את צרכיהם בפנים. בחייאת שימי, אמרתי לך לא לשתות. חברים, מצד שמאל אנו רואים שירותים היסטוריים שלפני 2000 שנה עזוב אותה גם כן הצמדה הזאתי. בואו שבו כאן. לפני 2000 שנה... עוד פעם 2000 שנה! הטיול הזה 2000 שנה! כשיגמר הטיול הזה, יגידו לתלמידים שיהיו כאן שאנחנו היינו כאן לפני 2000 שנה! יאללה, שימי, מה נעשה? איזה עמות אתם? בואו נהנה! בואו נפיק תועלת מהטיול. תראו איזה חפץ עתיק מצאתי. נראה לי זה מתקופתו של שמשון. לא לדבר שם! משהו מציק לי במלמלה. שימי, לא תראה מה יש לי. וואי. אין צורך לבעלה. זה רק גור עציצים. מה אתם עושים שם? זה היה ככה שהגענו. מצ'עבב. מצ'עבב לי. אני מת מצ'עמום. גם לפני 2000 שנה. 2000 שנה אני מצ'עבב. וואלה, אתה צודק. אני לא יכול לשבת יותר. כמו שאתם רואים, בואו, הולכים. לאן אתם חושבים שאתם הולכים? אנחנו באשקלונה, אז אנחנו מתגלשים. לא! אבל אנחנו מתגלשים במגלשה וחוזרים, זה הכל. אין באפשרותי. אחד וזהו. זה מסוכן? וזה יביא את הינשופים הנדירים שעפים. אבל הם עפים! עוד מעט גם את תעופי. שימי, אל תקשיב לו, שימי. אני פונה ללב שלך. אני חייב להתגלש במגלשה הצהובה, כי חבר שלי פילוס, יש לו פחד גבהים. ואם הוא לא יתגלש במגלשה הצהובה, הוא לא יוכל להתגבר על הפחד הזה. אתה לא מעוניין לעזור לתלמיד במצוקה? אני פונה ללב שלך. במדותה ממך רב המדריכים. איזה מרגש. טוב, אם כך, רק תתגלש לחלל. Cause
בהפסקה, פתאום המורה שואלת מה היא אמרה, אני אומר סליחה. מה אני אעשה כבר בצבא? חיים חולפים, אני משרת המדינה, פקודות וריצות זאת המשימה, אל תדאגו אני בשמירה. משתחרר מהצבא, מוצא אהבה, אני נשוי וזאת האישה, יש כבר ילדים, אני במשפחה, בית משכנתה, שעות עבודה. צעיר לך, רוצה להיות צעיר לך, לא רוצה לגדול אף פעם, יש טעם של פעם. צעיר לך, רוצה להיות צעיר לך, לא רוצה לגדול אף פעם, יש טעם של פעם. אני כבר זקן ויש נכדים, החיים עוברים כששמחים, מתפרדת החבילה, אנו שוב כאן לצדכם, אנו שוב כאן לצדכם, בדרכו אל לשכת גיוס, שועט בדרך האוטובוס, בליבנו עוד איתכם, מתפללים רק לשלומכם, גאים בכם, נאמר כאן בשמחה, צאו לדרככם ורק הצלחה, שכבה שלנו קמה, מתגעגע חכו, לפני שתעזבו, לפני שתגלו, שכבה שלנו קמה, מתגעגע חכו, אותנו תבקרו, אחרי שתעזבו. תעלו על המסלול, ברומכם את הטיול, יחד צועדים איתכם, מעודדים תמיד אתכם, והסיפור עוד לא נגמר, תודנו רק נבחר, שיותר נשכחם, זאת שנים המחנה נדלק ירח, עמל כוכב זורח, והזמן כמו גומי מתמרח. תודה רבה לכולם, בהמשך ערב נעים, תודה רבה לכל הבוגרים, המון בהצלחה בהמשך, מבן אקריש, מיניב תנעמי, מלירון דהן, מכל הצוות, שיהיה לכם המון בהצלחה, תשמרו על עצמכם, לילה טוב לכולם, נסיעה טובה למי שנוסע מחוץ לעיר. תודה לכולכם, גם ממשה לבר, תודה למשה. לילה טוב.
כאן זה רגע מושלם, ועליו לא אוותר. להביע משאלה, לקוות להצלחה, ולזכור שכל סוף הוא התחלה, גם אם הדרך ארוכה יגיע האור. הידיים רועדות, העיניים נוצצות, זה השיא. מקבלים את הספרים ולובשים את המדים, מתגייסים. רק בחובר, הרימו את הידיים, תנו הרבה כבוד לשכבה הנהדרת. תלמידים, כולם לעלות. חייבים לחזור ל-2007! צודק, הפעם תתרכז, אין מקום לטעויות, בואו נשלב ידיים. יש לי את כל הנתונים של כל התלמידים מהקמתו של בית הספר ועד היום. רגע, לפני רגע קראת לי לחדר המנהל, אני בכלל סיימתי ב-2007, אני סיימתי, מה? השאירו אותך כיתה, גבי. מצטערת. סלחו לי בבקשה, יש שידור של רדיו תלמידים, אני אף פעם לא מפסידה. היי בנות! אתם לא מאמינות מה קרה לי אתמול. היה לי בערב די צוער עם גולדצימר. עם גולדצימר? כן, זאת אומרת, הוא עשה איתי בירור מעמיק. זאת אומרת, רק הוא עם הכומתה על הראש. זאת אומרת, חיכיתי לו בקומה שלישית והוא לא בא. עדי, שמעת מי מדגמן זוגיות צמודה? פ וטט. פטט? טוב, בסדר. טוב, ולשאר חדשות היום. מחזור 70 של בית ספר אולץ חוגג היום את מסיבת הסיום שלו. הולך להיות קצוות. אוי, מסיבות סיום. יושב ומשקיף מחלון הכיתה, חושב בחיים כל הזמן הפסקה. פתאום המורה שואלת מה היא אמרה, אני מבקש סליחה, אני מבקש סליחה. מה אני אעשה בצבא? החיים חולפים, אני משרת את המדינה. פקודות וריצות זו המשימה, יו אל תדאגו אני עולה לשמירה. משתחרר מהצבא, מוצא אהבה, אני נשוי, יו, וזאת האישה. יש כבר ילדים, אני במשפחה. בית, משכנתה ושעות עבודה. אני רוצה מנוחה. צעיר כל כך, רוצה להיות צעיר כל כך.
יש לי נכדים, החיים עוברים ששמחים. לא שמתי לב, אני בת 50, זה מרגיש צעיר. יושבת בספסל, מסתכלת לשמיים, אפשר לקבל אולי איזה כוס מים? מרגישה על הגן והחיים עוברים בינתיים. צעיר כל כך, רוצה להיות צעיר כל כך, לא רוצה לגדול אף פעם, יש טעם של פעם. צעיר כל כך, רוצה להיות צעיר כל כך, לא רוצה לגדול אף פעם, יש טעם של פעם. יושבת בחדר, מסתכלת בחלון, אני בבית אבות. איזה שיגעון! האחות מגיעה, מביאה לי תרופות. אני רוצה לבכות. פתאום מתעורר, אני יושב בכיתה, אני יושב בכיתה. המורה יוצאת, אני בהפסקה. אני בהפסקה. זאת תהיה חוויה. מתחילים את החיים, זאת תהיה חוויה. אני רוצה מנוחה. צעיר כל כך, רוצה להיות צעיר כל כך, לא רוצה לגדול אף פעם, יש טעם של פעם. צעיר כל כך, רוצה להיות צעיר כל כך, לא רוצה לגדול אף פעם, יש טעם של פעם. צעיר כל כך, רוצה להיות צעיר כל כך, לא רוצה לגדול אף פעם, יש טעם של פעם. צעיר כל כך, רוצה להיות צעיר כל כך, לא רוצה לגדול אף פעם, יש טעם של פעם. אתה באמת מגזים. הוא גם משלם עליך, הוא גם מחליף אותך בתרונות חצר. בשבוע שעבר, יהודה הוא זה שהודע שהוא עישן סיגריות בכיתה. אתה יודע שיהודה שונא סיגריות? Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak? בואנה, סרטים. וואלה, איך לא חשבתי על זה? סרטים. וואי, כמה חובות יש? כמה אנשים חייבים לי כסף? עוד 50 לירות, ועוד 15. חמוד שלי, תחזיר לי את הכסף, תחזיר לי אותו, אני חייבת את הכסף, תחזיר לי אותו. חבל על הזמן. שמע, אני לא יודע מה הבנות אוכלות, אבל כסף הגדילה פה באמת בלי עינה. יקרים, יש לנו תלמידה חדשה בכיתה, מה השם שלה זה... מימה. אבל המורה, קוראים לי מימי. מה מימה? סיכוי אתה מדבר. ברכה, נראה לי שיש לי חבר צמוד. מה? מי זה? בועז. בועז, סליחה, זה מלהקת חיל האוויר. מה, את מכירה אותה? נו, ברור, זה שיוצא עם כל אחת? מה, לא. לא, זה בטח בועז אחר.
האחיין שלי, הבן של רוזה בחשיין, מתופף התופים ברקה בצה"ל. עכשיו, היום, ירד לו גשם על המדים, ואין לו מדים יבשים מגרוצים להפרעה. אז אתה וסרדין הולכים לעבור את הבגדים, ובזהירות שלא יתקמת. קחי בבשנייה שלי. טעים? מה? טוב יום! נזריק אותי, כולם התוצר. ניפגש היום בערב בשעה 6. הבאתי חנק. אני מסתדר מצוין, עם אנשים קצת פחות. כבר שנה אני מנסה לגייס כסף מדיירי הבניין לשיפוץ המעלית. שנה. המיץ יצא לי! שלום אבא של מימי. שלום אמא של מימי. היי מימי. באת לבד? לא, כל המשפחה שלי כאן. שלום לכולם! תן לדודה לעשות עבודה. איזה יופי, בחירה נהדרת. היא לא קצת מבוגרת בשבילך? איזה עציץ יפה. איך מביט אל אשר נשאר רחוק לשירי שבת תפילה וצחוק סמטאות צרות מול ים גדול ובדים ריקים בוכים לי כל הלב עוד שם אחרי הים אני שומע כל תפילה לבית ריק יש מקום אשר נשאר הרחק לכל מקום אשר אליו אברח ישנו מקום שלא אשכח אותו תמיד אשא עימי בלב יש מקום אותו אני אוהב. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי. אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. איזה כיף היה בחזרות, חבל שלא באתם. מימי, את כאן? מימי, איפה את? אני כאן, בנצי לידך. מה קורה לך? אתה מתנהג מוזר מהבוקר. תגיד את האמת, אתה מתרגש מהמופע? או מהטקס הצבאי? או משניהם? נו מה מזה, טבעי, גם אני מתרגשת. אני בטוחה שגם יהודה מתרגש. נכון יהודלה? בטח, מאוד מתרגש. יום אחד לסגירת חבל מהפנקס. יש פה תלמידים שרושמים אצלי מאז כיתה ט', היום הם בי"ד. תגיד יהודלה, אתה לא מרגיש קצת מוזר? לא הרגשת את זה?
אתה מתכוון לעובדה שנעלמתי לאיזה שעה? נרדמתי, רציתי להשאיר אתכם לבד. יהודלה, אתה חבר אמיתי, אני אוהב אותך. בוא ניתן היום את כל מה שיש, עבדנו קשה. לפני שנפרדים עוצרים לעוד דקה, היד בין הרקע שולחים עוד נשיקה, שלא שוכחים בין ידידים, שלא שוכחים בין ידידים. לפני שנפרדים בזמן כיבוי אורות, דולקות בין השורות עיניים מדברות, שלא שוכחים בין ידידים, שלא שוכחים בין ידידים.